כל חייל שנמצא בצבא בתשעה באב חייב לדעת שאין לך תיקון יותר גדול לחטא שהביא תשעה באב מאשר שירות בצבא. פשוט אין דבר יותר מזה. יש לנו שני דברים שקשורים לתשעה באב. אחד זה אדם מרגיש חגב, אין לי כוח, מי אני אפס וזה. אין לך דבר שמביא גבורה, עם כלבי יקום, כמו שירות בצבא, כשעם ישראל מכה את כל אויביו מסביב. אבל יש משהו עוד יותר. שנאת חינם החריבה את הבית השני, אין לך יותר אהבת חינם מחייל. עוזב את אשתו, עוזב את הילדים, עוזב את העבודה, נמצא בתנאים לא נוחים, בשביל עם ישראל. מסכן את החיים שלו בשביל עם ישראל. יש יותר אהבת חינם בעולם מזה? יש לך יותר תיקון לתשעה באב מזה? זה התיקון. וגם אם אתה צריך לאכול, כגון שאתה נמצא במקום חם, או שאתה נמצא במבצעי, או בקנות מבצעית, אל תרגיש שאתה חוטא. להפך, אתה מתקן את הסיבות לתשעה באב יותר מכל אדם אחר על האדמות. חזק ואמץ, אנחנו מברכים אותך, את אשתך, את המשפחה, את עם ישראל, גאולה שלמה ביום הזה. אמן ואמן.